אני מאוד גאה שנמצאת איתנו עדי קרביץ, פיזיותרפיסטית, בוגרת שלנו. מחזור היחיד. הראשון והיחיד שהיה במופע של פיזיותרפיה, עדי היא באמת גם יפה וגם רופאה, היא עושה הכל. בין היתר גם, ברגע שפרופסור שרעבי פנה אלינו בנוגע לפוץ, חשבנו אנחנו צריכים מישהו שידע לתרגם את זה למעשה. והטלפון היה לעדי, ועדי מיד אמרה, כמעט מיד אמרה, כן, והנה אנחנו פה, אז עדי תודה רבה. תודה לכם. אז קודם כל נעים מאוד, שמי עדי, כמו שאלה אמרה, אני פיזיותרפיסטית, אני בוגרת תואר ראשון בחינוך גופני במגמה של שרון, במגמת שיקום לב, אחרי שלמדתי בווינגייט ועבדתי עם, בעיקר עם מטופלים שהם חולי לב, הבנתי שאני חסר לי עוד ידע והמשכתי ללמוד והלכתי לפיזיותרפיה. אז כמו שדיברו כל היום הזה, אני באמת חושבת, יש המון מטופלים, ביניהם חולי פוץ, מטופלות פוץ שסובלות מהתסמונת, שאין להם מענה. וזה בעצם המצוקה שפרופסור שרעבי דיבר עליה. הוא לא סתם פנה לא לאלה, ולא, הוא פנה לשרון ולאלה, ואמר, אני חייב מאמנים שהם עם ראש פתוח, שאפשר לדבר איתם, מאמנים שהם גם מטפלים, שיוכלו לקחת מטופלים כאלה ולהוביל אותם למעלה. אז בעצם מה שאנחנו נעשה היום זה את הסדנה המעשית שבעיקר שרון דיברה עליה, בסדר? אני אקח אתכם לבסיס של הבסיס, וסביר להניח אנחנו אנשים בריאים שמתאמנים, וזה יהיה, אתם תשכבו ותגידו מה לי ולדבר הזה, למה שאני אעביר כזה דבר למטופלים, אבל אתם צריכים להיכנס לראש של מטופל, למטופלת שהיא חרדה לקום לשירותים, היא לא מסוגלת לקום, היא רק חוששת מהקימה הזאתי, ועוד עכשיו שרופא אומר לה להתחיל פעילות גופנית, היא צריכה מישהו שיקח אותה יד ביד וילווה אותה. אז יהיו תרגילים פה שאתם תגידו, אוקיי, פילאטיס או whatever, זה משהו שאני מכיר כבר, אבל תיקחו צעד אחד אחורה, וגם אם זה נראה לכם איטי מדי, קל מדי, פשוט מדי, לא אטרקטיבי, זה מאוד מאוד חשוב להתייחס לזה בכובד ראש, בסדר? אז מה שבעצם חילקתי לכם, למי, כולם יש? אז תעבירו פה, זה, תעביר אחרי זה אחורה. זה את אותו פרוטוקול ששרון דיברה עליו, זה פרוטוקול שמתבסס, בעצם יש רופא שקוראים לו דוקטור לוין, שהוא קרדיולוג, שהוא חקר את הנושא, זה בכלל הוא הגיע מזה דרך מחקר של אסטרונאוטים שחזרו וראו שיש להם את התסמונת של דופק מואץ, ואז הוא התחיל לחקור את הנושא, ואז הוא אמר, אוקיי, אז יש גם חולים שסובלים מאותם תסמינים, וצריך להתחיל לחקור יותר את הנושא, ואולי להוציא איזשהו פרוטוקול שיקומי או פרוטוקול אימון לאותם מטופלים. אז דוקטור לוין התחיל את הנושא, לוין ושותפיו התחילו את זה, ולאחר שהם הוציאו פרוטוקול שבעיקר התבסס על אימוני כוח, מה ששאלתם גם בסדנה, כל הצוות בדלאס, בעצם בבית חולים דלאס, הבין שצריך את התוכנית הזאת קצת לשדרג, ולעשות איזושהי התאמה למטופלי פוץ, ולהוסיף את העניין של הסבולת, ובאמת ברגע שהכניסו לפרוטוקול את הסבולת לבריאה, פלוס אימוני כוח, ראו שבאמת המטופלות האלה מתקדמות מאוד מאוד טוב, ויציב, ואפשר להעלות אותם ולהגיע למצב שהן מתפקדות ביום יום, ואפילו לרוץ חצי מרתון, כמו שראיתם אצל מעיין. אז כשאתם תיכנסו לאינטרנט ותבדקו על מאמרים, מחקרים, אז קודם כל דוקטור לוין, זה הפרוטוקול הראשון. אחרי זה אתם תוכלו למצוא פרוטוקול דלאס, או פרוטוקול צ'ופ, הוא גם נקרא פרוטוקול צ'ופ, גם את זה תוכלו לראות באינטרנט. וכמו ששרון דיברה, לפרוטוקול הזה יש כמה כללים בסיסיים. הכלל הראשון מדבר על מנח האימון. הם מדברים על זה שבארבעה חודשים הראשונים, המתאמנות מתחילות בשכיבה. שכיבה או מנח הוריזונטלי, כמו ישיבה בשיפוע וכדומה. אז כמובן אנחנו לא ראש בקיר, ואנחנו מבינים שאם המטופלת יכולה לקום ולצאת למכולת ולחזור, כמו ששרון אמרה גם, אנחנו לא נתחיל איתם בשכיבה במשך ארבעה חודשים, אין טעם, אנחנו נתקדם עם המטופלת. מאוד מאוד חשוב המעקב השבועי,
כי בסופו של דבר אנחנו גם רוצים לתת את הביטחון למטופל, להגיד, להראות לו שהוא מסוגל ולהראות התקדמות, וגם כדי לראות שאם אנחנו מפספסים אימון או יש שבוע שדילגנו עליו, אנחנו לא ממשיכים לרוץ עם התוכנית, אנחנו חוזרים אחורה. מדידת דופק זה משהו שהומלץ ומומלץ לאורך כל התוכנית. כמובן שאם אנחנו מדברים על מטופלים עם סימפטומים קשים, שרוב הטיפול בהתחלה הוא בשכיבה, לדופק אין הרבה משמעות באימון עצמו. נכון? כי אנחנו, כל החישובים שלנו הם בעמידה, בישיבה, ופתאום אנחנו משכיבים אותם. מה עשינו? הדופק לא קשור לדופק אימון שאנחנו רוצים. אבל כן אנחנו רוצים שיהיה לנו איזשהו מדד אובייקטיבי, שיראה לנו אם יש איזשהם שינויים קיצוניים. וכמובן הסולם של ה-RP זה הכי קריטי. שהמטופל יכיר את הסולם הזה, שיבין אם הוא יכול לדבר תוך כדי אימון, לא יכול לדבר, משפט אחד, שני משפטים, צריך לקחת אוויר, לא צריך לקחת אוויר. משהו מאוד מאוד חשוב זה להימנע מאימונים בחום, גם דיברנו על זה ביום העיון, להימנע מאימונים בחום. פשוט זה מטופלים, מטופלות שלא מסוגלות להתמודד עם חום. בסדר? חום יומיומי, ולהוסיף לזה אימון, אז בכלל לא היינו רוצים להגיע לשם. לגבי אימוני כוח, תעבירו עמוד. אז לפי הפרוטוקול, שוב פעם אני הולכת לפרוטוקול שזה הבסיס וממנו אתם תיצאו, כל אחד לפי היכולות שלו וראות עיניו ולפי יכולות המטופל. אז אימוני כוח מתבססים על אימונים של משקל גוף בהתחלה ולא משקל חיצוני, בעיקר פלא גוף תחתון ושרירי ליבה, מה שנקרא. 8 עד 10 חזרות, 3 סטים, זה משהו די בסיסי שאנחנו גם מכירים. עשיתם מדריכי חדר כושר, כולם פה אחרי? אוקיי. יש כאלה שעוד לא, אבל תמשיכו. בפרוטוקול מדברים, יש התייחסות למטופלים עם גמישות יתר, אוקיי? יש התייחסות, לא באמת אומרים, מי שאל? אתה שאלת, נראה לי, על הגמישות יתר? לא משנה. יש התייחסות לגמישות יתר, זאת אומרת, יש מטופלות שמבצעות את התוכנית הזאת עם מייצבי, זה תלוי כמובן בגמישות ותלוי בכאבים, יש ה-EDS, בעצם התסמונת של ה-EDS גם מלווה בכאב נורא חזק של המפרקים, אז יש התייחסות לא להגיע לסופי טווחים, מבחינת משקלים לעלות בהדרגה ולשים מייצבים למפרקים במידת הצורך, צריך להתייחס לזה, בסדר? אתם הרבה פעמים תתקלו במטופלים, מטופלות כאלו, שהבעיה היא לא רק מבחינת הדופק, זה בעיה שיש, הן מתלוננות על כאבים, כאבי מפרקים, וצריך להתייחס לזה. אם הכאבים נובעים שמגיעים לסופי טווח ושם כואב, צריך להתייחס לזה ולא להיבהל מזה, בסדר? אז מבחינת, במידה והאימון כוח נעשה בחדר כושר, יש את התרגילים הבסיסיים ששרון דיברה עליהם. הם מופיעים לכם פה כמו לחיצות רגליים, כמו פשיטת ברכיים, כיפוף ברכיים, כל מה ששרון הראתה וגם רשמתי את הכל פה. בסדר? אז יש איזה שהם שאלות או ש... סבבה. במידה ואין לנו חדר כושר, אנחנו הולכים לתרגילים הבסיסיים שאותם, זה מה שאתם תעשו היום. יש לי שאלה כשאת... מבחינת האימון בחדר כושר, המשקלים צריכים להיות נמוכים. כן, אנחנו מתחילים... לסיים את ה-8-10 חזרות, שהיא בסדר גמור, שהיא לא מרגישה איזושהי... אז אני אדבר על זה. בעיקרון, אנחנו מתחילים עם משקלים נמוכים, 3 סטים. לפחות באימונים הראשונים, שאנחנו רואים שמסיימות את הסט השלישי, והן מרגישות שהן יכולות סט נוסף, זה השלב לעלות טיפה. בסדר? הן צריכות לסיים את הסט השלישי ולהגיד, עבדתי, גם אם אני אעשה סט נוסף, אני לא יכולה להשלים 10 חזרות. אני אשלים 5-6 חזרות. למה דווקא 8 חזרות, ולא דווקא 12-15? זה שאלה טובה, זה משהו, בגלל זה רשמתי תרגילים שהומלצו ומינונים שהומלצו, ואמרתי, זה להיות ראש פתוח פה. זה דברים, אני מביאה לכם את הפרוטוקול as is, כאילו, זה הפרוטוקול שהומלץ, שוב, כמו שבהיפרטרופיה יש המלצה ובסוף אנשים רואים שבהיפרטרופיה מסוימת מספר חזרות אחר יותר מתאים להם, לכו על זה. זה עניין של איך הסימפטומים, איך המטופל מגיב ואיך אתם רואים את זה. כי דווקא יותר חזרות נשמע יותר הגיוני בגלל סיבולת? לא, אנחנו רוצים גם
לפעמים להעלות התנגדות, ואין אפשרות לעשות 15-20 חזרות בהתנגדות גבוהה. זאת אומרת, העניין הוא הדרגתיות, את לא רוצה להתחלה שהם יגיעו לקצה היכולת. נכון. לא, לאו דווקא בקצה היכולת, 15 חזרות במשקל נמוך, זה משהו שהוא כבר עושים שאני חושבת את זה. אבל היא באמת עושים את זה. אז השאלה אם אנחנו פה לא רוצים, אם נלך לפי הספר, אז לא רוצים את הסיבולת שריר, רוצים יותר את הכוח שריר, ואז זה מספר חזרות מועט ולהעלות את ההתנגדות. תרגילים מומלצים בבית, שוב, המלצות, מפה הראש פתוח, הרמות הגן, כל זה אנחנו נעשה עכשיו, בסדר? אז אני לא אחזור על התרגילים האלה, אתם הולכים לעשות את זה בסדנה. לגבי אימוני סיבולת, זה משהו ששאלו הרבה. ההמלצות לפי הפרוטוקול זה להתחיל באופניים בשכיבה. ממש מטופלות שוכבות ולוקחות אופני רגליים, כמו שהמטופל שאמר שמה, ומבצעות את זה. התחלתם בבית של המטופל, אין לכם שום ציוד שקשור לאופניים או איזשהו מכשיר חתירה או אופניים ניידות כאלה שאתם יכולים לעשות, ולכן אנחנו נעשה היום בסדנה פעילות אירובית בשכיבה ללא אמצעים. בסדר? ללא שום אמצעים. זה באמת, כשתעשו את זה אתם תגידו מה, איפה אני עובד פה, אבל תאמינו לי שהמטופלים עצמם, המטופלות עצמם עובדות. אוקיי? כן, כן, מישהו גם שאל למעלה. כן, בתוכנית יש המלצה על גמישות, על מתיחות בסוף אימון. אני שמתי את זה פה בשתי כוכביות, כי גם אני חושבת, קודם כל גמישות יתר, אין טעם לעבוד איתם על עוד גמישות, זה אחד. שתיים, מי שיש לו את הטווח התנועה המלא לפעילות, אני לא שמה דגש למתיחות. זאת אני, וזה רוב עכשיו זאת המגמה בעצם, כי זה גם לא מבחינת מניעת פציעות וכל הזה, רואים היום שלא נמצא קשר ישיר. אז שמתי את זה בשתי כוכביות, כדי שיהיה לכם ככה בראש, שזה לא המאסט באימון, אוקיי? יופי. עכשיו בואו נעשה תרגיל כזה. אנחנו בעצם אימון ראשון, טיפול ראשון, אנחנו באינטייק, שואלים את המטופל שאלות, אנחנו רוצים לקחת מדדים. כולם הבינו את ההסברים של שרון על הדופק? יופי. אז בואו ניקח, גם רובם עם שעוני דופק, נכון? ניקח מטופל, מי יודע מה הדופק המקסימה שלו לפי מבחן, ארגומטריה? יש? את מטופל, את מעולה, מתי עשית? מה עשו, על מסילה? וכמה הצלחת? התחלת ב-140, בואי תציגי את עצמך, זה יצא בול כאילו. הגעתי לשרבי שעבר לי לוקחת סלובטה, אני בצבא עדיין, וזהו, אני רוצה להתחיל לעשות את התוכנית הזאת כדי באמת להשתקם, כי תגיד פינו אותי עם הצבא, איך לא עברתי מסוגלת כאילו לקום לסופר ולכת לצבא, לעמוד בתחת אוטובוס, ועכשיו אני הולכת לצבא שזה נחמד, אבל עדיין לעמוד בתור בסופר, אני לא מסוגלת. אוקיי, ועכשיו פרופסור שרבי הוא זה ששלח אותך למבחן ארגומטריה? זה עשיתי לפני, הגעתי אליו כבר אחרי הרבה, עשו לי המון המון בדיקות, לא הבין ממש מה זה. הגעתי אליו במבחן המעי שלו, ובמבחן אותי סביבי. אוקיי, ואת המבחן ארגומטריה עשיתי עם החוסמי בטא או בלי? לא, מעולה. אוקיי, יש פה דוגמה קלאסית. מטופלת, אנחנו יודעים מה הדופק המקסימלי שלה, בלי תרופות. עכשיו היא על תרופות. זאת אומרת שכל, אם נבנה לה עכשיו תוכנית על הדופק שהיא יודעת, לא רלוונטי, נכון? כי על תרופות, כמה עכשיו הדופק בעמידה? או ב... מאה. בסדר, יש לנו פער של 40 פעימות לדקה, שזה פער עצום. בוא ניקח את המאה שהיא נמצאת. לכמה הגעת במקסימלי? 198. אני לוקחת את המקסימלי שלה, מורידה את ה-40, זה לא מדויק, אני יודעת שזה לא מדויק. אבל לפעמים זה יותר מדויק מה-220 פחות הגיל. בסדר? 198, 200, דופק, שזה גבוה מאוד. אני לוקחת ומורידה את 40 פעימות לדקה שהיא עם חוסמי בטא. בסדר? שהיא כאילו, אם היא עכשיו מגיעה לשיא שלה, היא תגיע לסביב ה-160, 170 פעימות לדקה, סביר להניח. בסדר?
אז זה הדופק המקסימלי שאיתו אנחנו לא כל כך רוצים להגיע, אנחנו נגיע אליו רק שאם היא תגיע לריצת מרתון ותתאמן בזמן האימונים, היא תגיע אולי לדפקים האלה. בסדר? אז לקחנו, זה אני כבר בדף של החישובים. לקחתי את הדופק המקסימלי שלה שאני כרגע כותבת 170, בסדר? משם אני רוצה כבר להוציא את ה-MSS, שזה בעצם הדופק הקצת יותר גבוה באימון. ואיך אני עושה את זה? אני קודם כל צריכה לדעת מה הרזרבת דופק שלה. מה הדופק שלה במנוחה, בשכיבה, עם חוסמי הבטא. אין לך מושג. אין לך מושג. 80 עם החוסמים? זה גבוה, נראה לי. נראה לי גבוה. עכשיו סתם בישיבה, את יודעת? בוא ניקח לצורך העניין 60, בסדר? אני מנסה ככה, 60 בישיבה. 90 בישיבה. בסדר, אז בוא ניקח בשכיבה, סביב נגיד 70 איזה. לקחנו את ה-170, דופק מקסימלי שלה, הורדנו 70, שזה בעצם הדופק בשכיבה, מנוחה שלה, הגענו ל-100. איך מה-70 מקסימלי? כי אמרו מתי? כי הורדתי בגלל חוסמי בטא. בסדר? מתוך זה אנחנו לוקחים 75%, בסדר? אנחנו מכפילים את זה ב-75%, שזה בעצם הדופק במאמץ תת מרבי, שאנחנו עובדים עליהם, או דופק אירובי. בסדר? אז זה 100 כפול 0.75, הגענו ל-75, סבבה? אתם איתי? יש? הוספנו לזה את הדופק מנוחה. הוספנו לזה את הדופק מנוחה, 75 כפול, פלוס 70. הגענו ל-145. בסדר? עכשיו, זה אומר שהדופק עבודה שלה, היחסית מקסימלי, ה-steady state המקסימלי שלה, הוא בין 140 ל-150 פעימות לדקה. בסדר? משם, כדי שנמצא את ה-base space, שזה בעצם הדופק העבודה, רוב הדופק העבודה שלנו בחודשים הראשונים, אנחנו מורידים 20 פעימות. זאת אומרת שהיא צריכה לעבוד סביב ה-120 פעימות לדקה. בסדר? שוב, זה לא מדויק, אל תקחי את זה. אז מה, אין לרשום את זה? כן, למרות שהכל רשום לכם פה. הכל. כן, כן, כן. בסדר? הכל רשום פה. יש פיזיולוגיה, אתם, מי שעוד לא עבר, שנה הבאה, שיהיה לכם בהצלחה עם יאיר. הוא אלוף, אלוף. יפה. עכשיו אנחנו הולכים למעשי. מה שאנחנו הולכים לעשות, זה כל אחד הולך לשכב על מזרן, אבל אנחנו הולכים לעשות סשן של פעילות אירובית וסשן של עבודת כוח. בסדר? העבודת אירובית הראשונה היא הכי הכי נמוכה שיש. באמת, יהיה מאוד קשה לרדת מזה, אבל אני מתחילה איתכם בכוונה משמה, כדי שתבינו שמפה רק אפשר לעלות. אז קחו, תשימו את הכיסאות בצד, קחו מזרנים, תשכבו על המזרנים. אז הגעתם למטופל, אין שום ציוד. אתם לא באים עם אופניים, אין לכם שום ציוד. וגם זה מטופל עם סימפטומים קשים, לא יוצא מהמיטה, לא יוצאת מהמיטה. אתם רוצים להתחיל לעבוד איתו סבולת לב ריאה, בסדר? איזה רעיון יש לכם? שתוכלו קצת שהדופק טיפה יעלה, בלי ציוד, בשכיבה. יפה, לכו עוד צעד אחורה. עוד אחורה. עוד? כן. לחשוב על זה. יפה. אני הולכת אחד, הרגליים זה הצעד הבא, מצוין, כי מסה שרירים גדולה יותר, תעלה יותר את הדופק, אנחנו נלך צעד אחד אחורה ועוד אחורה, זה הידיים. פעילות של הידיים זה פעילות אירובית, שבעצם אנחנו כן נרגיש שקצת את הדופק עולה, אבל לא מאמץ זה, ועוד בשכיבה זה בכלל לא מאמץ גדול יותר, גבוה, אבל תדעו שגם משם אפשר להתחיל, וגם שם זה מצוין. בסדר? אין שום סיבה לא להתחיל עם הידיים. זה נכון שאנחנו רוצים מאוד להפעיל את הרגליים והמטרה היא חזרה ורידית וכל מה שאנחנו זה, אבל אין שום סיבה לא להפעיל את הידיים, במיוחד עם מטופלים, מטופלות, שהם ממש ברמה שהם לא מסוגלים לזוז. אז מה שנעשה עכשיו, אנחנו ניקח 3 דקות ראשונות, וורם-אפ,
בסדר? אנחנו נתחיל קצת חימום, כולם שוכבים על הגב, שכיבת פרקדן. פרקדן, ברכיים כפופות. על הגב. כולם לקחו את הקרית לראש, סבבה. אני רוצה ששתי הידיים, אתם מתחילים רק מליישר ידיים למעלה, למטה, קצב, כליל, קצב של הליכת קניון, מה שנקרא. אתם יכולים, גם אם אני אבקש ממכם לעשות 10 דקות, זאת האינדיקציה. זה בעצם החימום. זה אומר שגם אם אני אגיד לכם 10 דקות לעשות את זה, אין לכם שום בעיה לעשות את זה. בסדר? אני לוקחת מעכשיו 3 דקות. משעמם, אני יודעת, בשלב הזה שמים מוזיקה, מדברים עם מטופל. לא להירדם. זה משעשע. אבל זה קריטי, חברים. וואלה, הדופק שלי באמת עליו. הדופק עולה, אני לא... זה אין פה... וגם יש פה עבודת כוח, מן הסתם. אמנם קלה, אבל עבודת כוח. יפה, אנחנו נכנסים ל3 דקות עבודה, ידיים, לסובב ידיים, מהר, בקצב שאתם עדיין יכולים לדבר משפט 2, אבל אתם צריכים כל משפט 2 לקחת אוויר. בסדר? זה בעצם האינדיקציה, זה ה-RPE שאנחנו רוצים, סביב ה-13. יש לכם 3 דקות כאלו, אז אל תתחילו בשיא המהירות, כי תחשבו, 3 דקות זה לא מעט. לא? יופי. לא, עדי, אני לא מריחה מה זה קורונה. יפה, 20. להמשיך עם הידיים, להמשיך, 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 להמשיך עם הידיים. עוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, יפה, אנחנו נכנסים עכשיו ל2 דקות של ריקאברי. ריקאברי, ידיים למעלה, למטה, להחליף, 2 דקות. בעצם המטרה של הסשן הזה, רוב הפרוטוקול עובד על אינטרוולים, שבזמן האינטרוול, בזמן המנוחה, זה לא מנוחה מוחלטת, זה מנוחה בתנועה, תנועה איטית, שזה קצת כמו הוורמאפ מבחינת הקצב. אנחנו כל הזמן בתנועה, לא מפסיקים תנועה, אבל מורידים, מעטים מעט את הדופק. מה? אמרתי רגליים מכופפות מעניין של נוחות של גב תחתון, מי שאין לו בעיה וישר רגליים, סבבה. אנחנו נעשה את זה עוד דקה אחת. דופק? מה? אני 78. כמה התחלתם בשכיבה? 70. 70. אני התחלתי ב-65. לא, לפני זה, אבל עליתי ל-83. אנחנו חוזרים ל3 דקות נוספות לסיבוב הידיים. לסובב ידיים. 3 דקות. זה לא אומר זה, אני מרחמת עליכם. עכשיו אני, זה לא פשוט. חכה. חכה. זה עבודה, אנחנו חזרנו לעבודה. חזרנו לעבודה 3 דקות. 2 סטים של בייס רייס, ועשינו ריקאברי באמצע. עכשיו, כמו שגם שרון דיברה, אנחנו בסוף האימון, אנחנו עדיין עושים מין אימון שחרור כזה. אז אנחנו לוקחים, אנחנו פותחים ידיים הצידה, לוקחים אוויר וסוגרים. תעשו את זה 5 חזרות, בואו נעשה את זה ביחד, לקחת אוויר ולסגור במשך 5 חזרות. אז רגע, מה שעשינו זה גם חימום, גם אימון, ועכשיו זה כבר שחרור? כן, זה בא ביחד. זה כאילו מין סשן כזה, אתם תראו את זה בפרוטוקול, צירפתי לכם את זה, זה מין סשן כזה שעושים הכל ביחד. יש את האימון התאוששות שעוד מעט אני אדבר עליו, זה משהו אחר. בסדר? אתם נשארים ברכיים כפופות, לוקחים ברכיים מצד לצד. זה בעצם איזשהו קול דאון. של 5 עד 10 דקות, ששם כבר אתם יכולים לשלב לא מתיחות רציניות, אבל איזשהו range of motion, להיכנס לטווחים, להמשיך עם דופק לא מנוחה מוחלטת, דופק שעדיין קצת יותר גבוה מאשר שכיבה, להמשיך בתנועה איטית ומבוקרת, ובעצם לצאת מהאימון הזה בתחושה שסיימתם עכשיו איזשהו סשן והגוף עוד עובד.
יפה, קחו, ברך אחת ישרה, ברך אחת כפופה לקחת אליכן. ליישר רגל אחת. לסובב את הקרסול. ולהחליף רגליים. לקחת בערך 5 דקות, בסדר? אני קיצרתי את הדברים כי אני רוצה שנעשה עוד דברים. זה היה אימון ראשון. אימון ראשון, יש פה 2 מטופלים. אחת שהרבה זמן לא התאמנה וזה, ואחת שמתאמן חזק יחסית, נכון? יכולה זה? הגעתם אליה, עשיתם את האימון הזה, אתם שואלים אותה. איך היה? קשה, קל, בינוני, יכולה להמשיך עוד, לא יכולה להמשיך עוד, עשית ממני צחוק, לא עשית ממני צחוק, אוקיי? ומשם לזה. הגעתם למטופל שהוא כבר אומר לכם, אני 2-3 חודשים מתאמן, 4 חודשים, 0.5 שנה, שנה מתאמן, אני לא אתחיל איתו בזה, זה ברור, בסדר? אני פשוט הלכתי לבסיס של הבסיס של הבסיס, אוקיי? יופי. עכשיו סיימנו את הסשן של האירובי, בלי שום ציוד. כמובן שהמטרה בהמשך זה או שהמטופל יצא לחדר הכושר, או שהיא לפחות תהיה איזשהו אופניים בבית, ובהמשך הליכה, הליכה רגילה בחוץ וכו'. אחרי שסיימנו את האימון הראשון, אם תראו לפי הפרוטוקול, זה 5 אימונים בשבוע. ככה הפרוטוקול מתחיל. אז כמובן אנחנו לא מתחילים איתם ישר על ההתחלה, תלוי ביכולות של המטופל, אנחנו מתחילים נגיד 3 פעמים בשבוע, ו... אנחנו כמטפלים, כמאמנים, אנחנו, המטרה העיקרית שלנו זה להוביל את המטופל לעצמאות, לתפקוד תקין במשך היום-יום, שהוא לא יצטרך לא אותנו ולא אף אחד, וידע לתפקד בכוחות עצמו. זו המטרה לטווח הרחוק שאנחנו מסתכלים עליה. ועל מנת להגיע למטרה הזאת, אני כן ממליצה בשבועיים הראשונים, לקחת ממש מאמנת, מטפל צמוד. זאת אומרת, השבוע הראשון אני כן הייתי עושה כל אימון עם המטופל. שבוע שני, את האימון כוח תעשה לבד, את האימון האירובי נעשה ביחד, ולהתחיל לשחרר אותו לאט לאט. בסדר? אם תחשבו על קריטיות, זה גם, אני חושבת, זה מה שצריך להעביר למטופל. הקריטיות היא בהתחלה, שהמטופל ירגיש בטוח שיש מישהו לידו, שגם אם זה נראה מצחיק שעושים רק את זה, יש מישהו לידו וידע לתת מענה לצרכים שלו, ואתם תראו שהסימפטומים בסדר ואפשר להתקדם הלאה. ולכן קחו בחשבון שנגיד אם מטופל פונה אליכם, מטופל פונה אליכם, קחו בחשבון לפחות בשבוע הראשון 3 פעמים בשבוע אתם עם המטופלת, אחרי זה פעמיים, ואז להתחיל באמת פעם בשבוע ובהמשך פעם בשבועיים, ואחרי זה כבר לשחרר אותו הלאה. בסדר? זה משהו שחשוב להתייחס אליו. סיימנו אימון ראשון. אנחנו אמורים לקבוע יום למחרת או יומיים אחר כך, לפי הפרוטוקול זה כבר יום למחרת, ולאימון כוח. האימון כוח, אנחנו מה שנעשה עכשיו, אנחנו נעשה את האימון כוח הבסיסי, התרגילים המומלצים לבית, ולכן אתם צריכים גם קרית, כמו שאמרתי, טראבנד, יש לי אתכם, ואנחנו נתחיל את האימון. אז בעצם אנחנו כבר עברנו ליום השני, בסדר? לאימון כוח. רגדן, ידיים לצידי הגוף. בלי הגומיה. אנחנו מתחילים בהרמות אגן. 8 פעמים מהרמות אגן, שכל פעם שאתם עולים למעלה, אנחנו מחזיקים 10 שניות. אוקיי? קדימה. 1, ואנחנו סופרים. 10, 9, 8, 7, 6, 5. סטטי למעלה. 4, 3, 2, 1. לרדת ולעלות שוב לאט למעלה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. לרדת, לגלגל חוליה אחרי חוליה, לעלות למעלה. ו- 10, 9. זה היה סט ראשון מתוך 3 סטים כאלו, אוקיי? לא פשוט, נכון? גם לאדם ללא סימפטומים. אנחנו עוברים לתרגיל השני, שזה בעצם, אחרי שעשינו כבר את 3 סטים, אנחנו עוברים לתרגיל השני, שאנחנו מיישרים רגל אחת קדימה, ואנחנו נרים רגל למעלה,
מעולה. להרים ולהוריד, להחזיק איזה שנייה למעלה. יש הגבלה עד איפה? לא, אין הגבלה, אבל אני כן רוצה לדבר פה על כמה דברים. יש, זה תרגיל לא פשוט גם למטופל רגיל או לספורטאי. יש המון מטופלים שמדווחים על כאב בירך, זה מנוף גדול, זה מנוף ארוך. המון מטופלים מדווחים על כאב במפרק הירך אחרי מספר חזרות, ולכן פה המטרה שלכם זה לבצע כל מיני שינויים, בסדר? אם זה הקטנה של המנוף, לכופף ברכיים, לכופף את הברך, לעשות את זה בברך כפופה, או לעלות פחות, או דווקא להתחיל מלמעלה ולעלות, להרים את הרגל אליכם, לפעמים ההתחלה היא יותר קשה, בסדר? 8 לכל רגל, או 8 עד זה, כל הסשן הזה הוא בסביבות ה-20 דקות אמור לקחת. עכשיו אנחנו עוברים ללחיצת ברכיים, בסדר? זה בעיקרון עם כדור, אבל שוב אמרנו, אנחנו מגיעים למטופל עם אפס ציוד, אז אנחנו לוקחים קרית, מניחים אותה, קרית מקופלת בין הברכיים. מורידים דרגת קושי, קרית לא מקופלת. מעלים דרגת קושי, קרית מקופלת. רוצים יותר מזה, מגלגלים עוד מגבת על הקרית. בסדר? יש פה המון אופציות שאפשר לעשות עם קרית. מתחילים בלחיצת ברכיים, לוחצים, נשארים שנייה ומשחררים. נעשה את זה 10 חזרות. עד אחרון ולנוח. בסדר? לא, אני רואה אותו עם הכתף. טוב, יפה. אז זה גם, זה בעצם התרגיל השלישי, הסט הראשון של אותו תרגיל. אוקיי? אנחנו כאלה צריכים לעשות 3. אחרי שעשינו את זה, אנחנו שמים את הכרית בצד, ואנחנו עוברים לכפיפות גב, בעצם חיזוק שרירי הבטן. לפי התוכנית הם ממליצים על התרגיל של ידיים מושטות קדימה בפילאטיס, רואים את זה הרבה, והרמה של הטורקס, מעלה. שוב, המון מטופלים ידווחו על כאב צוואר, כאב בראש, כאב בזה, אני לא רואה שום בעיה לשים את הידיים מאחורי הראש, זו החלטה שלכם ושל המתאמן, ואנחנו נעשה את זה ביחד, 10 חזרות. מרימים טורקס למעלה, כל אחד לפי היכולת שלו. 2. קצב איטי. יפה. סיימנו את הסשן הזה, אנחנו עוברים לשכיבה על הצד. תעברו כל אחד לשכיבה על הצד, וכמובן, מזל שיש לנו רק שני צדדים, אבל מה שנעשה עכשיו, אנחנו נעשה את הצד שני. אז אנחנו מתחילים עם אופן בוק. מי פה מפילאטיס? עולם הפילאטיס יש? נקירה. עברתם קורס? מה? פילאטיס? לא? קורס זה לא תרגיל פילאטיס. יש אופן בוק שברכיים כפופות, ואז צריך עקב לעקב. יש לזה שם, ממש. טוב, אז ברכיים כפופות, עקב לעקב, ואתם פותחים ברך אחת החוצה. כל מה שקשור לפלג גוף עליון, צוואר, טורקס, אז בגדול הבסיס הוא יד ישרה וראש על היד, כדי כמה שפחות לכפוף את הצוואר. יש אנשים שקשה להם, ולכן אין שום בעיה להרים את הראש למעלה ולעשות את זה ככה. לא קורה באמת. מה זה? כאילו, 4 חודשים זה לא... אתה התחלת מרצפה, מאימונים? או שהתחלת ישר ב... ישר התחלת? אוקיי, אז שימו לב. הגן לא הולך אחורה, אתם מנסים לשמור על האגן ושהתנועה תגיע מהירך. אוקיי, external rotation? בירך. ברגע שעשיתם 10 חזרות, תעברו לצד שני ותעשו את אותו דבר בצד השני. מיישרים רגליים. בסדר? על הצד. נשארים על הצד. התרגיל הבא, בעצם כשתקראו את הפרוטוקול המלא, אתם תראו שבגלל זה הפרוטוקול הזה הוא מסובך. התרגילים הם קצת תלושים, הם מעברים בין מנחים. אז מה שאני עושה היום, אני מסדרת את הכל לאותם מנחים.
בסדר? אבל בפרוטוקול אתם תראו ששוכבים על הגב, שוכבים על הצד, עוברים לעמידה, עובדים... אבל כל העניין שקשה להם במעברים. נכון, ולכן המטרה היא לבצע את אותם תרגילים במנח ספציפי, אז לעבור מנח באיטיות, ואז להמשיך. רגליים ישרות, אנחנו, אתם מרימים, מנתקים רגל אחת למעלה. יש, מי שעם גומיה יכול לקחת את הגומיה שתישאר מעל גובה הברך, ככל שתרחיקו את הגומיה לכיוון הקרסול, ההתנגדות עולה, הקושי עולה. חייבת פשוט להגיד לשחרר את הקרסול לחלוטין. ברגע שהקרסול משוחרר לחלוטין, השרשרת התנועתית בגדול עובדת פחות טוב, והדגש הוא יותר שרירי הירך. אם אנחנו עושים כמו בריקוד, שאנחנו לוקחים את הקרסול מעלה איתנו, אז אנחנו מגייסים את כל השרירים לעבודה, אבל אם אנחנו רוצים לשים דגש לירך, שחררו קרסול לחלוטין, תנו לירך לקרסול ליפול, להיות רפוי, בסדר? ואז שרירי הירך עובדים יותר חזק, מרגישים אותם יותר טוב. ברגע שעשיתם כל אחד 10 חזרות, תעברו לצד שני, שנדע שאתם על זה פעמים. התרגיל הבא יהיה פלנק. המעבר הזה הוא קשוח. מה הוא עושה? אבל סבא עשה לך? אוקיי, הפלנק, הרבה פעמים אנחנו בעצם עושים את האפקט של כל הסגירת בית חזה. כן, של אבל סבא. אז הרבה פעמים... אז זה נותן את אותו אפקט. אז או עמידת 6, אני לא יודעת עד כמה המטופל מסוגל, או כפיפת ברכיים, בסדר? תשימו לב. הנה, יש פה המטופלת שישר אומרת, זה אני לא עושה. כאילו זה... אולי תתני לה גם להגיד לך? לא, לא. זה מצוין שאת אומרת את זה, כי אז אנחנו עכשיו צריכים לעשות התאמות. אז אולי סתם יפוך. לא, אולי עליו... משתי הברכיים. אז בעיקרון עמידת 6 או על הברכיים, זה הפלנק ההתחלתי. ובית אני גם אומרת על האוויר, פשוט לא לעצור את זה, לקחת אוויר. גם אפשר, פלנק פה, אבל אז אנחנו נעמיד אותה, אז אפשר. לא, לא, את זה כאילו. אפשר גם את זה, בסדר? או שרפף יותר נמוך. בסדר, לקחנו פה כמה אופציות. תעשו כל אחד, תעשו את הפלנק, שמישהו יעשה פלנק רגיל, אמיתי. ותעשו כל אחד מוטיפיקציות שאתם רואים לנכון, בסדר? שנראה כמה אופציות פה. על 6 את יכולה? מעולה. אז לוקחים את אותו תרגיל ומתחילים לעשות בו שינויים. התרגיל הבא הוא פלנק צידי. לכל החובבי כתף, סתם. פלנק צידי. זה את יכולה? עשית? תנסי את זה, כי זה מעניין לראות מבחינת הזה. פלנק צידי, מרפק, על המרפק, להרים את האגן. כי יש מטופלים שאין לו שום בעיה לעשות גם. לא, גם כשהוא התחיל, הוא התחיל בגבוה. ואז האגן שלך היה יותר. הוא התחיל, כן, הוא התחיל יחסית בגבוה. עכשיו שימו לב. פה זה מאוד מאוד חשוב לי שתבינו. מטופלות, בעיקר אני אומרת מטופלות, עם גמישות יתר, שתיתנו להם את התרגיל הזה, אני לא הייתי רוצה להתחיל איתו בכלל, בסדר? פריקות כתף, זה קלאסי, החוסר יציבות כתף שאנחנו עושים פלנק צידי, זה משהו שצריך לקחת בחשבון. במיוחד אחרי זה, לפעמים אני רואה שכאילו מתחילים את הדינמיות, שמתחילים את הפלנק צידי עם כל הדינמיות, למי שיש בעיות כתף או פריקות כתף, בעיקר גמישות יתר, להיזהר עם זה, לשים לב, להתחיל סטטי, להתחיל קטן, לא ממש... זה נכון שאנחנו כן רוצים לחזק את המפרק, לחזק את השרירים סביב המפרק, אבל אנחנו לא רוצים להגיע למצב של פציעות, במיוחד עם גמישות יתר שסובלות עוד מפוץ. בסדר? מתחילה איתה ממש רק האיסוף של ה... אני מתחילה איתה ממש סטטי, ואפילו בהתחלה רק את זה. כאילו לא, אפילו לא להרים. בסדר? מתחילה מפה. כן, אז זה, וכאילו... כן, כן. בלי להרים אגן אפילו בהתחלה, בלי לנתק אגן. ברכיים מעלה, אני לא עושה את זה עכשיו. אני גם באמת חושבת שמי שמתחיל במצב בסיסי...
בסימפטומים מאוד קשים, מצב בסיסי נמוך, אנחנו לא נעשה את זה, כי זה גם מעבר לישיבה, ועוד על כדור שהוא לא יציב, ואנחנו רוצים שהוא ירים ברכיים. אני לא רואה טעם להתחיל עם זה, זה כן מעולה לשלבים הבאים, ולכן אין צורך כרגע לעשות. אבל כן יש תרגיל מסוים בעמידה שאני כן רוצה שנעשה, וזה סקווט סטטי על קיר, שזה בעצם להתחיל איתם קצת את העניין של קימה מישיבה לעמידה, אבל אנחנו נעשה את זה על קיר, שיהיה להם את התמיכה של הקיר. אז אני רוצה שכל אחד יתפוס לו קיר. יישען. זה משהו שיש בפרוטוקול. ליכולת שלו. המטרה שלנו שתחזיקו לפחות 15 שניות. ולכן כשמתחילים לרדת כבר ל-90 מעלות ואחרי 15 שניות בסט השני השלישי מתחיל לחוב הברכיים הזה, אז אנחנו בפעם הבאה נעשה את זה גבוה יותר. הזווית בברך תהיה גדולה יותר. בסדר? רובם פה התחלתם ב-90. זה לא קורה בשלבים הראשונים. וגם כשאתה מבין, עולות לך הרבה שאלות, גם כמטופל וגם כמטפל. אז המטרה שלנו כמטפלים זה פשוט להיות צמודים למטופלים ולהבין ביחד מה נכון למטופל ומה לא נכון. אין שחור לבן, בסדר? מי שאומר לי, זה לא נוח לי ואני מעדיף לעשות 10 חזרות, על קיר אמנם, אבל 10 חזרות של סקווט דינמי בטווח עד 90 מעלות, עד 60 מעלות, לא משנה, אז סבבה, בסדר? אז יש פרוטוקול וממנו יוצאים. סיימנו את זה. עכשיו אני רוצה לעבור איתכם, תשימו את המזרנים בצד וכל אחד שיקח כיסא. בעצם הבסיס של הבסיס. כבר אמרתם מההתחלה, אין שום בעיה ברגליים. אז כל מה שעשינו עם הידיים, מן הסתם, אנחנו עושים עם הרגליים, זה אני מדברת עדיין בשכיבה, על כל מיני אופציות שיש בשכיבה. וכדי לעלות עוד רמת קושי, אנחנו נשלב עבודת ידיים ורגליים ביחד. בסדר? בשכיבה על גם הקורדינציה פה, אבל בשכיבה על הגב, אפשר לעשות עבודת ידיים ועבודת רגליים ולשלב עבודה אירובית. אחרי שעברנו איזשהו סשן כזה, גם של כוח וגם של סיבולת בשכיבה, ואנחנו רואים שהמטופל, המטופלת, קל להם, אין להם שום בעיה. חזרנו על התרגילים, הם כבר עושים אותם באופן עצמאי, ואין להם שום בעיה, ואין שום סימפטומים, אנחנו יכולים לעבור לישיבה. בסדר? שוב פעם, גם אני חוזרת על מה ששרון אמרה, דוקטור שרון צוק, זה שהיא אמרה שהיא מעדיפה להתחיל נמוך מאשר להתחיל גבוה, בעיקר אני חושבת בגלל רמת החרדה של המטופל או המטופלת, כי אם הם יחוו סימפטומים יותר גרועים ממה שגם ככה הם חווים ביום יום, אין, זהו, נגמר השלב של האימון. כן, בסדר, זה סרטון שרציתי להראות לכם, אבל יש מטופלים שכבר אמרו את זה באופן עצמי, אז החלטתי שבסוף לא צריך להראות. אז עדיף להתחיל נמוך ושהמטופל יגיד, אוקיי, זה לא כל כך בעיה לעשות פעילות גופנית, אפשר לעשות את זה אחרת, ואני מרגישה סבבה, אפשר לעלות הלאה, להמשיך הלאה. אז הגענו למצב שאנחנו על כיסאות, ואנחנו עכשיו רוצים לעשות עבודה אירובית על כיסאות, ואנחנו נעשה את זה, ואנחנו עדיין בלי אופניים או בלי איזשהו אביזר עזר של פעילות אירובית, וכל מה שעשינו בשכיבה על הגב אפשר לעשות בישיבה. אני רוצה שנעשה את זה עכשיו בישיבה, בפעילות של רגליים ולא ידיים, כי מקודם עשינו את הידיים. אז אנחנו מתחילים מאיזשהו חימום, חימום של הליכה במקום, רגוע, נעשה את זה 2 דקות, אני אקצר את הזמנים כי הבנתם את העקרונות. אז אנחנו בוורם-אפ ולכן אנחנו קצת נשנה שיהיה מעניין למטופל, ליישר רגליים כל פעם. נכון, התעמלות כיסאות, לגמרי. רק תיקחו את ההתעמלות כיסאות האלה ותחשבו על אנשים בני 20 שאתם עכשיו אומרים להם לעשות את זה. זה גם משהו שצריך לתווך ולהראות וצריך לחשוב על זה. וגם משהו, פרופסור שרבי לגמרי על זה, אבל תחשבו, אתם תתקלו ברופאים בקהילה, וגם המטופלים נתקלו, שהרופאים אומרים להם, פשוט תעשה פעילות גופנית, מה הבעיה? הרופא לא חושב על איזה פעילות, הוא אומר לו, מבחינת המטופל, תעשה פעילות גופנית, לא, אני אצא להליכה, אצא לריצה, ואז
אז זה התפקיד שלנו, בסדר? לתווך את מה זה אומר הפעילות גופנית. זאת פעילות גופנית מבחינתנו, מבחינת המטופל. בסדר? עוד דקה אחת. שוב, מטופלים שקשה להם לשבת זקוף, אנחנו ניתן להם להישען, עדיין אנחנו לא במנח שכיבה, אבל הוא כבר נשען ויותר קל לו. יפה, עכשיו במשך 3 דקות, ואנחנו נעשה את זה 3 דקות, אני רוצה שתרימו רגליים ממש בקצב טק. מי שעם שעון דופק, תשימו לב לדופק. קשה? את מרגישה את הדופק עולה? לא, זה חשוב. ואם את מתה? יותר טוב? אומרים לכם, כואב לי בירך, ויהיו מטופלים כאלה, אתם ממשיכים על אותו דופק, אבל משנים את המנח, בסדר? משנים את התנועה. כן. הדופק עולה, אתם מרגישים? עוד 2 דקות. יש פה אחלה תרגיל שאפשר לעשות בצדדים. אנחנו עושים פתיחה סגירה של הרגליים, אנחנו עושים כל מיני אופציות, אוקיי? פתיחה סגירה של הרגליים. ואפשר לשלב את הידיים. ממשיכים באיטיות. שתי דקות ריקאברי, זה מנוחה, זה אינטרוולים, אמרנו מנוחה, אבל לא מנוחה מוחלטת בישיבה. אחרי הסשן הזה, יש לנו עוד סט כזה של 3 דקות של אירובי, עבודה אירובית. בסדר? ששוב אני חוזרת ואומרת שבסוף, אם יש לנו אופניים, אנחנו לא צריכים את כל הדבר הזה. כאילו, יש, זה מעניין, זה נחמד, אבל אפשר לשלב. בדיוק. בסדר, אופניים, חתירה, סטפר בישיבה, אין שום בעיה. אותו דבר, אותו עקרונות, כמו בשכיבה, עבודה, שילוב של ידיים, רגליים, רק ידיים, רק רגליים, כל מה שאנחנו עושים. עכשיו אנחנו רוצים לעשות תרגיל כוח, וזה בעצם בזה נסיים. תרגיל כוח של, סט של תרגילי כוח בישיבה. בסדר? אז זה לא, זה כבר לא כתוב בפרוטוקול. בסדר? אני לקחתי את ה... פשוט עשיתי תרגילים בישיבה, זה משהו שאנחנו מעלים את דרגת הקושי ועושים את זה בישיבה. תרגיל ראשון שאנחנו נעשה, 10 חזרות של ניתוק ישבן בקטנה. ניתוק בקטנה וחזרה לישיבה. שימו לב שאתם עם כיסאות פלסטיק שיכולים לעוף אחורה. בסדר? 10 חזרות. זה לא ממש לזלם את הדופק, אם זה כמעט... אני פה לידה בגדול בלי לזה. בסדר? כדי לראות מה זה, איך התגובה. בסדר? הבעיה היא כמעט מלאה, בגלל זה התחלתי ככה. כל סט שאת אומרת 10 עושה 6, כל מה שאמרת 12 עושה. כן, הוא באוטובוס בשורה האחרונה.
המעבר העיקרי הוא משכיבה לעמידה, מעבר מהיר משכיבה לעמידה, זה בעצם הדלתא הכי גדולה, ואז שמייצרת את הסימפטומים. אם המטופל יושב ואנחנו מייצבים את הדופק ואז מתחילים ולא לעמידה מלאה, בגלל זה התחלתי בקטנה, אז זה לא אמור, לא אמורה להיות בעיה. אבל אם אנחנו רואים שיש בעיה, אז אנחנו יכולים להתחיל אפילו עם הידיים, בדיוק. לא, אפילו עם הידיים פה. בסדר? רק ניתוק. לעזור עם הידיים, לנתק את הזה, ואז גם שרי הידיים עובדים. בסדר? זה עוד גם אופציה, עם ידיים קדימה, על כדור, על מטפל, על כיסא. זה מה שאת עושה, כאילו, גם? אז זהו, אני אמרתי את זה, בעיקרון בפרוטוקול, יש את הכדור פיזיו, אני לא אוהבת להתחיל איתו, כי הוא גם דינמי, הבסיס הוא לא יציב, ואז איך אנחנו עוד רוצים שהוא ירים ברכיים? לא הייתי מתחילה, זה כתוב בפרוטוקול בהמלצות, זה דברים שאנחנו נרצה לחקור בעתיד. בסדר? אם זה באמת ישים, כשמטופלים קשים, אם זה באמת אפשרי ל... קודם כל להתייצב, אבל אתה לא לפני שמעלה. זהו, לא צריך להרים רגליים אפילו, קודם רק להתייצב, להרגיש שזה. בסדר? עשינו את התרגיל הזה שבעצם לקחתי את הרמות הגן לכיסא, ואנחנו עכשיו בתרגיל הבא, שזה האישור של הרגל. רגל אחת קדימה, ולהרים רגל למעלה. כל אחד שיעשה 10 חזרות, 10 ימין, 10 שמאל, ולאחר מכן מנוחה. סיימנו 10 חזרות לכל רגל, 3 פעמים. אנחנו לוקחים קרית בין הברכיים, אין לכם, אתם לא חייבים כי זה משהו שעשינו כבר, אבל אנחנו לוחצים את הברכיים פנימה כנגד קרית. לאחר מכן אנחנו רוצים ברכיים החוצה, אז תרבן סביב הברכיים, תשימו את זה, תשימו רגע תרבן, בין הברכיים. כאילו, אקשת עליי פתיחה. תתה לחתם אותי. אני דואג לחברים שלי לתואר. גם אז אני דואג. איזה שנה יש פה? שלישית ושנייה? בוגרים גם? או בוגרים? עדי, הרגליים. אחרי שעשינו את זה 10 חזרות, אנחנו רוצים, אם ניקח את הסט של המומלץ בעצם בשכיבה, אז היה לנו בטן, בסדר? והיה את הבטן הסטטי. נכון? שזה, זה היה את הכדור שוויתרנו עליו כרגע. והיה את הסקווט על הקיר. בסדר? נכון? אם אני לוקח את הסט הראשון. אז בשביל עבודת בטן, יש אפשרות, בטן דינמית, מה שנקרא, אנחנו יכולים קודם כל להתחיל מזה אפילו, להישען אחורה, לעלות למעלה. בסדר? זה ממש... אפשר ללכת לדקויות, איליופסו הזה, אבל הבטן פה עובדת. בסדר? ועבודה נוספת שאפשר לעשות זה רגליים למעלה. בסדר? זה עבודת בטן. אז פה הייתי נותנת, 10 חזרות לא ייתן אפקט. אז 20 חזרות, כפול 3. זה אחלה עבודת בטן. יפה. זה קשה, זה אימון קשה, אין פה. לא, לא, זה הרבה יותר כי אני גם בקצב יותר מהיר איתכם, מן הסתם. לא, אבל אני חושבת שזה הרבה יותר קל. בהרצאה זה היה נשמע כאילו הולך... שלא עושים כלום. אז לא, בגלל זה הפרוטוקול הוא, יש המלצות לתרגילים רגילים שאנחנו מכירים. העניין הוא פה הקצב. ובהתחלה לא עושים את 3 סטים, כאילו זה העניין הזה, של לשחק בעקרונות אימון שדוקטור שרון צוק דיברה עליהם. מה? זה הפידבק מהמיטה. בדיוק. נכון. עכשיו אני רוצה שנעשה סקווט. בסדר? אז אנחנו לא נעשה סקווט על קיר
יש פה כמה אופציות. אם המטופל קשה לו, אז אנחנו נגיד לו להחזיק את ה... להחזיק את הכיסא, והוא יעשה סקווט, או שהוא יישאר סטטי. שוב, אם אנחנו רוצים להתחיל דינמי, אז אנחנו נעשה את זה בתמיכה. זה בעצם כמו הקימה שהתחלנו, רק הפעם אנחנו עובדים יותר אקצנטרי, הפוך, ואנחנו נשארים שם. והקושי תלוי בזווית ובתמיכה שלנו. או שאנחנו יכולים כבר מטופל עם יכולות גבוהות יותר, אנחנו יכולים להתחיל ממש סקווט ולגעת בכיסא וזה. אז לקום. נשימות ולא עוצרים את האוויר. אחרי שעשיתם 10 חזרות, אני רוצה שתעשו 10 חזרות של לגעת בכיסא עם הישבן, כיסא מאחוריכם. בשלבים האלה מטופלות EDS בעיקר, מטופלות גמישות יתר, גם פיברומיאלגיה שלפעמים אנחנו רואים קשר, סביר להניח שהם לא יסכימו, שיגידו שכואב להן מאוד מאוד מאוד, אז פה אנחנו חייבים למצוא פתרונות אם הכיסא יותר גבוה, לא להגיע לסוף טווח, גם לא בכיפוף וגם לא לנעול את הברכיים בסוף הטווח. יפה. הפלנק הכי קשה, או בעצם הדרגת קושי הכי גבוהה, היא דווקא בשכיבה או בשיפוע שלילי, שאנחנו לא מגיעים לשם. אבל שוב, אם למטופל קשה, אז אם אנחנו מתחילים באימון כוח על המזרן, ואנחנו כן רוצים להכניס את הפלנק, אז לפני שאנחנו נשכבים, יש אפשרות לתת לו להישען על קיר, באלכסון טיפה, ואז לשכב, גם אם זה 10 שניות או 5 שניות, עדיין אנחנו מתחילים איזשהו תהליך שיקדם אותו הלאה. מעולה. יש שאלות? קיצרתי זמנים פה. יש שאלות? לא. זה די, שוב, עם הפרוטוקול, כי כשקוראים אותו, אתם תקראו את הפרוטוקול, גם במה שנתתי לכם, בסוף יש אתרים מומלצים. שני אתרים הראשונים זה של מטופלות, בסדר? מטופל ומטופלת, שמעלים גם בלוקים וגם תרגילים, וגם את כל הסטורי לייף שלהם, זה מעניין מאוד מאוד מאוד, אז תיכנסו. והאתר האחרון זה בעצם כל הפרוטוקול. גישה לפרוטוקול. בפרוטוקול עצמו יש את כל מה שעברנו של החודש הראשון למשך חצי שנה, 8 חודשים אפילו, את כל הדבר הזה, אז שקוראים את הפרוטוקול בהתחלה לא ברור מה זה אומר, וזה מה שעברתם היום, בסדר? את כל הדפקים ואת כל מה שצריך, וזה מה שעברנו היום. וזהו, אני מאוד מקווה שיהיה למטופלים יותר מענה, יותר ממני זה פרופסור שרבי שמחפש בנרות מטפלים שיטפלו במטופלים האלו. נהניתי מאוד. תודה רבה.